בוקר טוב, אנחנו נמצאים בבית הכנסת בעיר מנמה בבחריין, בית כנסת שלא פעל כל ימות השנה, אבל בגלל הוועידה התגרצו והגיעו לכם באופן חריג מאוד עם הסרבי ארגון אמריקאים וישראלים שתגנו למיניו שעברו כאן את השליח המוחה שלנו, נסיפה ג'סון גרינבלט. אפשר לראות כאן בפעם עכשיו מתחילה נפילת רב אברהם פוקר, זהו דיוויד מחובסקי, פעיל יהודי, סניקר יהודי ותיק, יש שם כאן אנשי עסקים בישראל, משפחת כאן מתנגד לפילה, זה הרב מרווין הייר, מי שנער מצא לאום בהשפעה של הנשיא טראמפ, החזן השליח של חב"ד, והרב מרק סנייר, שליח מיוחד של המלך בחריין, יהודי מניו יורק, הוא נמצא כאן, ועוד ועוד אנשים, בסך הכל משהו כמו 15 איש שהגיעו לכאן לתפילה, אירוע